אני מגיע לכאן מדיון בקבינט. הקבינט דחה פה אחד את הסכם הגרעין של המעצמות עם איראן, והוא קבע שישראל איננה מחויבת לו. אני גם שוחחתי הערב עם נשיא ארצות הברית ברק אובמה. הבעתי בפניו את שתי הדאגות הגדולות של ישראל מההסכם הזה, אחרי שגם בחנו אותו. אחת, ההסכם מאפשר לאיראן לפתח יכולות נרחבות שישמשו אותה להתחמש בנשק גרעיני, בין אם בסיום תקופת ההסכם בעוד 10 עד 15 שנים, ובין אם בהפרתו קודם לכן. ושתיים, ההסכם מזרים מאות מיליארדי דולרים למכונת הטרור והמלחמה של איראן, מכונה שמופנית נגדנו וגם נגד אחרים באזור. המעצמות המובילות בעולם אמרו על עתידנו המשותף בעסקה עם המממנת העיקרית והמפעילה העיקרית של הטרור הבינלאומי. זוהי טעות היסטורית. הערכנו וצדקנו כשאמרנו שהרצון לחתום על ההסכם כנראה חזק יותר מכל דבר אחר, ולכן לא התחייבנו למנוע הסכם. כן התחייבנו למנוע מאיראן להתחמש בנשק גרעיני, וההתחייבות הזאת בעינה עומדת. הטענה שנשמעת מגורמים פוליטיים, כאילו ליחסים אישיים ביני לבין הנשיא אובמה הייתה השפעה על הסכם הגרעין, היא טענה מופרכת. עוד לפני שנכנסתי לתפקידי כראש הממשלה, הייתה כוונה בממשל האמריקני לנרמל את היחסים עם איראן. לאחר מכן פתחה ארצות הברית במשא ומתן חשאי עם איראן, שאחר כך הפך למשא ומתן גלוי. כמובן שהרצון לעשות את ההסכם הביא לתוצאה שהביא. מנגד, בשני העשורים האחרונים, גם כשלא הייתי בתפקיד ראש הממשלה, ואחר כך כשכיהנתי כראש הממשלה, עשיתי הכל, כל מה שביכולתי, כל מה שביכולתה של ישראל, כדי למנוע מאיראן להתחמש בנשק גרעיני. הפעילות הזאת חבקה הרבה תחומים. קודם כל, הובלנו יחד עם גורמים אחרים את הפעלת הסנקציות, ובהמשך הסנקציות הנשכניות נגד איראן. אנחנו הצבנו באו"ם, הצבתי קו אדום להעשרה גבוהה של אורניום, ואיראן לא חצתה אותו עד לרגע זה. הנאום בקונגרס הציב את הבעיה של איראן ברמה בינלאומית וגם פנים אמריקנית באופן כזה שהפך לדיון ודרש תשובות. וכמובן שאנחנו עושים מאמצים גם היום כדי להסביר שההסכם הזה פגום ושהוא מסכן את שלום העולם. הלחץ שהפעלנו והפעולות שעשינו במהלך השנים הם גרמו לכך שאיראן לא תתחמשה בנשק גרעיני, ואני יכול לומר בביטחון רב שאלמלא הפעולות של ישראל, כולל בממשלות בהובלתי, איראן כבר מזמן הייתה מתחמשת בנשק גרעיני. ולכן כרגע יש לנו משימה אחת, להבטיח שהיא לא תתחמש בהמשך בנשק גרעיני. ובעת הזאת, מול משימה כזאת, אסור לעסוק בפוליטיקה קטנה, בהאשמות שווא. זאת העת להתאחד וליצור חזית אחידה בנושא גורלי לעתידה של מדינת ישראל. בכל מקרה, אנחנו נמשיך להגן על עצמנו, בכוחות עצמנו, מול כל מי שמאיים להשמיד אותנו. תודה רבה.